עם השנים תופסות ההזרקות חלק הולך וגדל בעולם הפלסטיקה והאסתטיקה. היום בכמה דקות של טיפול את יכולה, וגם אתה, להיראות צעירים בכמה שנים. אנחנו הגענו עכשיו למרפאתו של דוקטור ערן חדד כדי להבין הכל על ההזרקות. איפה מזריקים? למה מזריקים? מי יכול לעבור את הטיפול הזה ומי לא? הנה התשובות. שלום דוקטור. שלום וברכה. התכנסנו כאן היום לעשות איזשהו סדר בעולם ההזרקות לפנים, ואולי הדבר הכי חשוב הוא להבדיל ולהבין את ההבדלים בין הבוטוקס לחומרי המילוי. ניתן לחלק את חומרי ההזרקה לפנים לשתי קבוצות עיקריות. הקבוצה הראשונה היא קבוצת משתקי השרירים. אנחנו בעיקר מזריקים אותה לאזור המצח, אזור צידי העיניים ואזור שבין הגבות. מטרתם בעצם לשתק את השרירים ובעקיפין לבטל את, או לטשטש את אותם קמטים שנוצרים בעקבותם. הקבוצה השנייה היא קבוצת חומרי המילוי. חומרי המילוי בעצם חומרים כשמם כן הם נותנים נפח. נותנים נפח, ניתן איתם לטשטש קמטים, ניתן להעניק נפחים לאזורים מסוימים כמו הלחיים, כמו הסנטר. עם איזה חומרי מילוי אנחנו משתמשים היום בהשוואה לעבר? ניתן לחלק את חומרי המילוי לשתי קבוצות עיקריות. חומרי המילוי הקבועים וחומרי המילוי הנספגים. ככל שחולף הזמן, הנטייה היא יותר להשתמש בחומרי מילוי נספגים. יש לכך סיבה. חומרי המילוי הקבועים הם בעצם מהווים גוף זר שנמצא בפנים. עכשיו, לגוף זר יש את הבעיות שלו, הוא בעצם לא מתמזג עם הרקמות בפנים. יש נטייה יותר לנדידה של החומר, לזיהומים, ומעבר לכך, הפנים שלנו הם פנים שהם כל הזמן משתנות, כחלק מתהליך ההזדקנות. וכשמזריקים חומר שמתקבע באזור מסוים והוא לא נספג, אחר כמה שנים אפשר לקבל איזשהו מראה מלאכותי, שהחומר בעצם נשאר באותו מקום, הפנים השתנו, וזה לא מה שבעצם התכוונו בזמן ההזרקה. וחומרי מילוי נספגים, למרות שאנחנו צריכים לחזור על הפעולה הזאת אחת לשנה, שנתיים, אנחנו יכולים יותר לזרום עם המראה של הפנים בזמן ההזרקה. על אילו חומרי מילוי אנחנו מדברים היום? הנספגים? היום החומר הכי שכיח בקבוצה של החומרים הנספגים הוא חומצה היאלורונית. היום יש גם הזרקת שומן. נכון. הזרוקת שומן הפכה להיות נושא מאוד מאוד חם בשוק של ההזרקות. למעשה מה שאנחנו עושים, אנחנו שואבים שומן מהגוף, מאזור הירחיים, מאזור הבטן, ואחר תהליך של איזשהו עיבוד שאנחנו עושים לו, אנחנו מזרקים אותו לפנים. והוא חומר טבעי, חומר שלנו, לא מהווה גוף זר. אם חומצה היאלורונית אחרי שנה, שנה וחצי, נספגת כמעט במלואה, על השומן אי אפשר להגיד את זה, אפשר לומר ש-20% עד 30% ממנו נשאר בטווח הארוך. בעבר הזרקתם על ידי מזרקים רגילים, ואז נדרשתם למספר די גדול של זריקות. נכון. והיום, טאדאם, הקנולה. נכון. הלהיט החדש. הקנולה הפכה להיות איזשהו אמצעי חדש להזרקה. הקנולה היא בעצם צינורית ארוכה, גמישה מאוד, שהקצה שלה הוא לא חד, הוא כהה, הוא מעוגל. עכשיו, אם אנחנו לדוגמה רוצים להזריק את אזור הלחיים, בעבר היינו צריכים לתקור את הלחי במספר מקומות. שזה אומר כל נקודה כואבת, כל נקודה מדממת, כל נקודה עושה איזושהי טראומה לאור, ויוצרת איזושהי נפיחות בימים של האחר מכן. היום אנחנו יכולים על ידי אותה קנולה לתקור את האור במקום אחד, ודרכו להזריק את כל הלחי. מעבר לכך, בגלל שהקנולה היא לא חדה, הקצה שלה הוא לא חד, אלא מעוגל, במקום שהמחט תתקור את כלי הדם ותייצר סימנים כחולים וכל מה שמתלווה לכך, הקנולה מפלסת את דרכה בין כלי הדם, ולכן ההזרקה היא מאוד מאוד לא טראומטית, המטופלים מאוד מרוצים. מתי בכל זאת תגיד למטופלת יקירתי עם כל הרצון להזריק לך, את כבר צריכה ניתוח? המטרה של ניתוח והמטרה של הזרקות היא מעט שונה. ניתוח אמור לטפל בעיקר בנפילה של הפנים. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על המטופלת שבתמונה, ניתוח טוב בעיקר לחלק התחתון של הפנים ולאזור הצוואר. לעומת זאת, הזרקות טובות יותר דווקא באזור הקמת, נקרא קמת נזולביאלי, הקמת שהולך מהזווית של האף לזווית של הפה, ואזור עצמות הלחיים. בדרך כלל בהזרקות אפשר לקבל תוצאה יותר טובה. גם אזור המצח, שאמרנו שהוא מתאים מאוד להזרקה של בוטוקס, מתאים יותר להזרקות. תודה רבה, דוקטור.